אז מה נשמע חברים? אני כאן בשורט חדש, והיום יש לנו פתיחה מאוד גדולה בסילברנות. כמו שאתם רואים, בסוף אני אפתח את ה-Secret Lucky Block. בואו נתחיל ממה שיש לנו למטה. אז קודם כל למטה יש לנו פה את ה-Lucky Block'ים החדשים של האהבה, כל הוולנטיין שהיה עכשיו איבנט של זה. אוקיי, זה לא נראה לי כזה נדיר, זה שווה רק 1.2 מיליון. בואו נפתח גם את זה, בואו נריץ את זה. ונפתח עכשיו גם את זה. נפתח כאן כבר הכל ביחד, שנייה. לא נותן לפתוח את זה. או הנה. נפתח גם את זה. טוב, כרגע לא יצאנו משהו כזה טוב. אפשר להשיג דברים טובים. בואו נשים את זה בואו נשים את זה פה במשין. יכול לצאת לנו משהו. יאללה. אוקיי, שמנו את זה. זה אחלה. אוקיי. ועכשיו בואו נלך לקומה השנייה. יש לנו פה עוד Lucky Block. בואו נפתח את הכל ביחד. אוקיי. בואו נפתח גם את זה. ובואו נראה מה יצא לנו בעצם פה. אוקיי, לא יצא לנו משהו כזה טוב. אוקיי, 28 מיליון, שזה ממש טוב. ועכשיו אנחנו הולכים בעצם לפתוח את ה-Secret Lucky Block. אז חברים, תנו לייק וסאב ובואו נפתח את ה-Secret. בבקשה שיצא משהו טוב, אין מוטציה, אבל בואו נקווה שיצא משהו טוב. לא נורא, יצא טורטוגיני, אבל תסתכלו מה יצא אשכרה. עוד ספוט, שזה ממש טוב, אני חושב. תרשמו לי כאן למטה בתגובות, ונתראה בשעות הבא, יאללה ביי.